מעלן הכלכלה, שלום לרבי עידית לב, רבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. חוק ההסדרים, שגם הוא יובא לפני הממשלה לאישור היום, אתם עשיתם בימים האחרונים חריש עמוק, נקרא לזה כך, פורום הארגונים לביטול חוק ההסדרים, ניתוח מסמך המחליטים, זה אגב יעלה לרשת, כי זה מסמך ש... זה עלה לרשת. איך, מקומות, כן. איך אפשר להגיע לזה? איך אני באתר אומר... של רבנים, באתר של עבודה שחורה. Mm-hmm. כי זה כתוב בשפה ברורה לכל נפש, כל אדם שרוצה להבין מה קורה בחוק ההסדרים, פשוט יכול להיכנס לשם ולקרוא את זה. זאת המטרה. שזה בעיניי ממש אדיר, כי אז אתה יכול לעצב, אתה הופך להיות הבוחר המודע. אתה יכול... מה גילית? המטרה הראשונה, דרך אגב, שפיתחנו את המסמך הזה, אנחנו עושים אותו כל תקציב, היה שהשרים יבינו. כי גם הדברים כתובים בצורה שהשרים לא מסוגלים בהכרח להבין את כל מה שכתוב, שהשרים... הטבלה הזאת התחילה מזה שרצינו ששרים וח"כים ואנחנו נבין על מה מדובר. מה הבנתי? גילינו? כן. גילינו שיש 95 נושאים גדולים, יש 14 רפורמות, שרפורמות זה אומר שינוי מאוד גדול, כמו למשל להחזיר את תוכנית ויסקונסין. גילינו שיש גם עוד נושאים יותר קטנים, אבל גם שהם מאוד מאוד משמעותיים, כמו למשל לבטל בתי משפט בפריפריה. אני חושבת שהאוצר עשה, ככה כדי להסביר את זה, האוצר עשה את זה מאוד יפה. החוק, המסמך המחליטים מתחיל בוויסקונסין ונגמר בהגבלות על חקיקה פרטית של הכנסת. זאת אומרת, והמסר נמצא פה בדיוק בין שני הנושאים האלה. אנחנו נביא לכם בישיבה אחת, כמו שרן בנימין יתאר, של פחות מיום, אתם תצטרכו לדון על 7,000 דברים. אתם לא תבינו כלום בסוף. ואתם תצטרכו להצביע על זה בסוף אותו דיון. וזה לא רציני. ככה לא מקבלים החלטות שמשנות חיים של אנשים באופן משמעותי. האמירה שלנו זה שרפורמה, גם אם היא קשורה לתקציב, היא צריכה להיות מחוץ לדיונים על תקציב המדינה, כדי שיהיה בה דיון אמיתי ורציני. את תוכנית ויסקונסין העברנו פעם אחת, זו הדוגמה הכי טובה, העברנו פעם אחת בחוק ההסדרים, זה היה נורא והיום, ואז במשך שנים הכנסת דנה על זה, ובסוף ביטלה את זה. ועכשיו שוב בחמש דקות נחזיר את זה? והצעה היא להחזיר את אותו דבר שהיה, לא באופן, אין שינויים גדולים. אני אגיד לך מה מעניין בהקשר הזה, שאתם באמת, אתם רושמים בצד הערות והמלצות, ובמרבית הדברים אתם אומרים, מדובר בתוכנית שהיא רפורמה מהותית, והיא דורשת דיון מעמיק בשלל ההשלכות, למרות שיש לה קשר לתקציב. מה שיפה, שכשמדברים על מס ירושה, אז אומרים לנו שזה שינוי נורא משמעותי, ואי אפשר להעביר אותו בחוק ההסדרים, כי הוא דורש דיון מעמיק. כן, ותקשיבי, ומצד שני, זה שיקחו וישנו לאנשים שהיום, לנשים עובדות שהן חיות בעוני, אבל הן מגיעות לשכר מינימום ומקבלות היום את הסיוע שלהם לגן ילדים, מספיק שהאישה עובדת, וברגע שהחוק הזה יעבור, אז גם הגבר צריך לעבוד, שזה בעצם ביטול של חקיקה שהכנסת העבירה. יש פה, אני חושבת שהמסר המרכזי הוא באמת שאתה לא יכול... תחשיבי על מסגרת הזמן שנתנו להם. נתנו להם היום מ-2, אפילו לא מהבוקר. מ-2 לשבת ולדון על 260 עמודים, עמוסים נורא, אנחנו תמצטנו אותם ל-14. וזה רק חלק מהדברים, זאת אומרת, זה הדברים בגדול. כן. זה לא רציני. ובגדול אתם, חושבת... אתם גם בעיקרון דורשים את ביטולו של חוק ההסדרים. אנחנו דורשים ש... אנחנו, מה שאנחנו אומרים זה שיש עקרונות... שלפיהם צריך לחוקק את החוק הזה. זאת אומרת, אם זה רפורמה, אם זה שינוי מבני, זה לא צריך להיות בחוק הזה. בחוק הזה צריכים להיות רק דברים שקשורים לתקציב, ומצד שני, גם רפורמה שקשורה לתקציב, יתכבד משרד האוצר, יעבוד קצת קשה, מה לעשות, בשביל זה מקרים בלי מזכורות לא כל כך רעות, וילך לכנסת וישכנע את החקים שמה שהם רוצים להעביר הוא טוב, ולא תחת הגרזן הזה, שאם לא עובר תקציב, אז הממשלה נופלת. הרבי עידית לב, רבני ממן זכויות אדם, פורום הארגונים. אני רוצה רק להוסיף עוד דבר, שיש עוד משהו שלא קיים בחוק הזה, וזה משאבי הטבע שלנו. גם אותם אפשר למסות, גם גז וגם ים המלח. גם זה לא מופיע פה. וזה לא קיים, את אומרת, לחלוטין בחוק. את זה אי אפשר להעביר בחוק ההסדרים. צריך רפורמה עמוקה ומסודרת ודיון עקרוני. אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו הבוקר.